بشول. انت زي ما هذا شتريت لديك ايش هدلكا زي عبارة حيرت لو تبعرو ايش بخور مش فتخين بيا مشبات כתוב בפירוש, הבערה כתובה במפורט, אבל בשול זה לא כתוב בתורה, אלא בודקים מה שהיה במשכן שהתורה סמכה מלאכת שבת למלאכת המשכן. מה היה במשכן? דוגמתו אסור ביום שבת. למשל, במשכן היו צריכים לבשל סממנים. מה סממנים? מיני עשבים כאלה, היו צריכים לבשל אותם, להרתיח אותם, כדי שיהיו צבע. היו צובעים עורות אלים מאודמים, היו צובעים אותם בצבע אדום. איך עושים צבע אדום? לוקחים סממנים אדומים והיו מרתיחים אותם, עושים מזה צבע, אחר כך מושים את זה על העורות כדי לקבל צבע אדום. זה עורות אלים מאודמים, שמים אותם למעלה מהמשכן. לכן כל בישול ביום שבת אסור. דוגמה לבישול סממנים, מה אני מבשל סממנים? מה אני מבשל דבר אחר? כל בישול זה בכלל אסור. חיוב סקילה יש בזה.